ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה. בימים ההם כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה. בשנת שלוש למולכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו, הל פרס ומדי הפחתמים ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים שמונים ומעט יום, ובמלות הימים האלה עשה מלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתי שבעת ימים בחצר גינת ביתן המלך. חור כך פסו תכלת אחוז בחב לבוץ וארגמן, על גלילי חסב ועמוד שש מיטות זהב וכסף, על ריצפת בד ושש ודר וסוחרת, והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים, וין מלכות רב כיד המלך, והשטיח חדת אין אונס, כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין, אמר למהומן בזתה חרבונה, בקטה ואבקטה זתר וחקס שבעת הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופיה כי טובת מראה היא. ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים, ויקצוב המלך מאוד וחמתו בערבו. ויאמר המלך לחכמים יודעי העיתים, כי כן דבר המלך לפניהם כל יודעי דת ודין. והקרוב אליו כך שינה שתר אדמת התחשיש מרס מרסנה ממוכן, שבעת שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונם במלכות, כדעת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשית את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים. ויאמר ממוכן לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו עלת ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, כי יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן בעיניהן. באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה. והיום הזה תאמר נא שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי ביזיון וקצף. אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור
אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך נעותה הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא וכל הנשים ייתנו יקר לבעליהן למגדול ועד קטן ויתר הדבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים את כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ואל עם ועם כלשונו להיות כל איש צורר בביתו ומדבר כלשון עמו אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה ותולה טובת מראה אל שושן הבירה אל בית הנשים אל יד הגה סריס המלך שומר הנשים ונתון תמרו כהן והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בעיני המלך ויעז כן איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יכוניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכד נצר מלך בבל והיא אומן את הדסה היא אסתר בת דודו כי אין לה אב ואם והנערה יפת תואר וטובת מראה ובמות אביה ואמה לקחה מרדכי לא לבד והיא בישמע דבר המלך ודתו ובקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגי ותלקח אסתר אל בית המלך אל יד הגי שומר הנשים ותיטב הנערה בעיניו ותישא חסד לפניו ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה ואת שבע הנערות הראויות לתת לה מבית המלך וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש מקץ היות לה כדת הנשים שנים עשר חודש כי כן ימלאו ימי מרוקיהן שישה חודשים בשמן המור ושישה חודשים בבשמים ותמרוקי הנשים ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תומך הנה תן לה לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך בערב היא באה ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני אל יד שעשגז סריס המלך שומר הפילגשים לא תבוא עוד אל המלך עם חפץ בא המלך ונקראה בשם ובהגיע תור אסתר בת אביחיל
דוד מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגי סריס המלך שומר אנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת שבע למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, את משתה עשר ונחל המדינות עשה, ויתן מסעת כיד המלך, ובהיקבץ בתולות שנית, ומרדכי יושב בשער המלך. אין אסתר מגד את מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי אסתר עושה, כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם. ומרדכי יושב בשער המלך קצף בקטן ותרש, שני סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדת הגגי, וינשאהו וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קורעים ומשתחווים לאמן, כי כן ציווה לו המלך. ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי באומרם כאומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו לאמן לראות היעמדו דברי מרדכי, כי יגיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו, וימלא המן חמה. ויבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי יגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי, בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת 12 למלך אחשוורוש. הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום, ומחודש לחודש 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך ודתיהם שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, ולמלך אין שווה להניחם. אם על המלך טוב, יכתב לאבדם 10,000, כי כך כסף אשכול על ידי עושה המלאכה להביא אל גנזי המלך. ויעשר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדת הגגי צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך.
ויקראו סוברי המלך בחודש הראשון בשלושה עשר יום בו ויכתב ככל אשר ציווה המן אל אחשדח פני המלך ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה ואל שרי עם ועם מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם בטבעת המלך ונשלוח ספרים מיד ארצים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד בשושה עשר לחודש שנים עשר וחודש אדר ושללם לבוז פת שגן הכתב לינתן דת בכל מדינה ומדינה גלו לכל העמים להיות עתידים ליום הזה הרצים יצאו דחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה והמלך והמן ישבו לשתות והעיר שושן נבוכה ומרדכי ידע את כל אשר נעשה ויקרע מרדכי את בגדיו וילבש שק ואפר ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה ויבוא על לפני שער המלך כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע אבל גדול על היהודים וצום ובכי ומספד שק ואפר יוצע לרבים ותבונה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה ותתחלחל המלכה מאוד ותשלח בגדים להלביש את מרדכי ולהסיר שקו מעליו ולא קיבל ותקחה אסתר לתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך ויגד לו מרדכי את כל אשר קראו ואת פרשת הכסף אשר אמר המן נשקול על גנזי המלך ביהודים לאבדם ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו להראות את אסתר ולהגיד לה ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו ולבקש מלפניו על עמה ויבוא התך ויגן לאסתר את דברי מרדכי ותאמר אסתר לתך ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך ועם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הבנימית אשר לא יקרא אחד דתו להמית לבד מאשר יושיט לו המלך את שרבית הזהב וחיה ואני לא נקראתי לבוא אל המלך זה שלושים יום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי ונפשך להימלט בית המלך מכל היהודים כי מחרש תחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר ואת ובית אביך תאבדו ומי יודע אם לעת כזאת הגעת למלכות ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום
גם אני ונערותי עצו מכן, ובכן אבו אל המלך אשר לא חדת, וכאשר עבדתי, עבדתי. ויעבור מרדכי ויעז ככל אשר ציוות עליו אסתר. ויהי ביום השני שי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשא חן בעיניו, ויושד המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותיקחב אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות וינתן לך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשית אסתר. ויאמר המלך לאסתר, במשתה היין מה שלתר וינתן לך, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה. ויתאפק המן ויבוא אל ביתו וישלח, ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו, ויספר להם המן את כבוד עושכו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה, כי אם אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך. וכל זה איננו שובני בכל עת, אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו, זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמם, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח. ויתאב הדבר לפני אמן ויעש העץ. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, ויאמר לאבי את ספר הזיכרונות דברי הימים, ויהיו נקראים לפני המלך. וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בקתן ותרש שני סריסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה? יקר וגדולה למרדכי על זה. ויאמרו נערי המלך משרתיו, לא נעשה עמו דבר.
ויאמר המלך מי בחצר, והמן בא לחצר בית המלך החיצונה, למור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא, ויבוא המן, ויאמר לו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? ויאמר המן בליבו, למי יחפץ המלך לעשות שכך יותר ממני? ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתן הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטימים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך לאמן, מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי היושב בשער המלך, אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, ויקיבהו מרחוב העיר, ויקחה לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שעה המלך, והמן נדחף אל ביתו, אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אוהביו את כל אשר קראו, ויאמרו לא חכמיו וזרש אשתו עם מזרע היהודים מרדכי, אשר אחיל אותה לנפול לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. עודם מדברים עמו, וסריסי המלך הגיעו, ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר, גם ביום השני במשתה היין, מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעס? ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נשי בשאלתי, ועמי בבקשתי, כי נמכרנו אני ועמי להשמיד, להרוג ולאבד, ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי, כי אין הצר שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר לאסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן? ותאמר אסתר, איש צר ואויב, המן הרע הזה, והמן נבעת מלפני המלך והמלכה. והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה, עמי בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן,
חפום. ויאמר חרבונה, אחד מן הסריסים לפני המלך, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה, ויאמר המלך תלוהו עליו, ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכח. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך כי גידה אסתר מהולה. ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן, ויתנה למרדכי, ותשם אסתר את מרדכי על בית המן. ותוסף אסתר, ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותבק, ותתחנן לו להעביר את רעת המן הגגי, ואת מחשבתו אשר חשב על היהודים. ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך. ותאמר אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך, וטוב אני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים. מה חשבת המן בן המדת האגגי אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך? כי איכך אוכל וראיתי ברעה אשר ימצא את עמי, ואיכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ על אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים כתוב בעיניכם בשם המלך, וחתמו בטבעת המלך כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב. ויקראו סופרי המלך בעת ההיא בחודש השלישי וחודש סיוון בשושה ועשרים בו, ויכתב ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים ואל האחשדרפנים והפחות ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם. ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים, רוכבי הרכש האחשטרנים, ביניהם הרמחים אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר להיקהל ולעמוד על נפשם, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל חיל עם ומדינה, הצרים אותם טף ונשים ושללם לבוז. ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש בשלושה עשר לחודש שנים עשר וחודש אדר, פת שגן הכתב להינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים
ולהיות היהודים עתידים ליום הזה להינקם מאויביהם הרצים. רוכבי הרכש האחש תרעים יצאו מבוהנים ודחופים בדבר המלך והדת ניתנה בשושן הבירה. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תחלת וחור ועטרת זהב גדולה ותחכבוץ וארגמן והעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר ובכל מדינה ומדינה ובכל עיר ועיר מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע שמחה וששון ליהודים משתה ויום טוב ורבים מעמי הארץ מתייהדים כי נפל פחד היהודים עליהם. ובישנם 10 חודש הוא חודש אדר ב13 יום בו אשר הגיע דבר המלך ודתו להעשות ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם. נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם ואיש לא עמד לפניהם ואיש לא עמד בפניהם כי נפל פחדם על כל העמים. וכל שרי המדינות והאחש דרפני והפחות ועושה המלאכה אשר למלך מנשאים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם. כי גדול מרדכי בבית המלך ושומעו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן ויעשו בשונאיהם כרצונם. ובשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת פחשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת עדליה ואת ארידתה ואת פרמשתה ואת אריסאי ואת ארידאי ואת ויזתה 10. בני המן בן המדתה צוער היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא במספר ההרוגים בשושן הבירה לפני המלך. ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים ואבד 500 איש ואת 10 בני המן בשאר מדינות המלך מעשו ומה שאלתך וינתן לך ומה בקשתך עוד ותעס. ותאמר אסתר אם על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת 10 בני המן יתלו על העץ. ויאמר המלך להעשות כן ותינתן דת בשושן ואת 10 בני המן תלו. ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם. ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000 ובביזה לא שלחו את ידם. ביום 13 לחודש אדר ונוח ב14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה. והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו וב14 בו ונוח
ב-15 בו, ועשו אותו יום משתה ושמחה. על כן, היהודים הפרזים, היושבים בערי הפרזות, עושים את יום 14 לחודש אדר, שמחה ומשתה ויום טוב, ומשלוח מנות איש לרעהו. ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר, ואת יום 15 בו, בכל שנה ושנה, קיימים, אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נחפך להם מיגון לשמחה, ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו, ומתנות לאביונים. וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן מנמדת הגגי צורך כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, והפיל פור הוא הגורל להומם ולאבדם, ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב, מה חשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. על כן, על כל דברי האיגרת הזאת, ומה ראו על ככה, ומה הגיע עליהם, קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זעם, ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה. והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה ועיר ועיר, וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים, וזכרם לא יסוף מזעם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית. וישלח ספרים אל כל היהודים, אל 27 מדינה, מלכות אחשוורוש, דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה, וכאשר קיימו על נפשם ועל זעם דברי הצומות וזעקתם. ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מס על הארץ ואיי הים, לכל מעשה תוקפו וגבורתו, ופרשת גדולת מרדכי, אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על הספר דברי הימים למלכי מדי ופרס. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול ליהודים, ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זעם.